הסיבוב השני נפתח בטדי, זיו אריה והפועל ירושלים שינו מומנטום ולקחו 10 מתוך 12 הנקודות האחרונות ואפילו ברחו אל מעל לקו האדום, והערב הזה כאן בטדי ערד מגמדוב יעמוד על הקווים במכבי פתח תקווה אחרי העזיבה של בן אילם. מכבי פתח תקווה נמצאת במומנטום שונה לחלוטין, לקחה 3 מ-18 נקודות אפשריות וספגה 5 הפסדים בששת המחזורים האחרונים. מה, נתון מעניין מאז שהפועל ירושלים הוקמה בפורמט הזה. רגע, הנה ההזדמנות לראשון. זה יהיה כדור תחת 10 מטרים, עד שדרוש רוש לא רואה את התפיסה הזו. ברמתי כאן. תופס אותו. לא, יש תפיסה. זה נראה פחות חמור מכפי שזה נראה מלמעלה. לא, חמור זה לא חמור, אבל יש פה תפיסה ביד. אור לוי, כדור טוב. הנה ההזדמנות של טפר. בוא התחלש ובוא וטפר, טפר שגע פה במשהו אחד. הוא קיבל את הכדור הראשון, הוא היה צריך לשחרר בעיטה. כמה שאופק ביטון רוצה שהכדור יתלבש לו פה לאיזו בומבה על הרגל. עוזז מקביע את הקרן הזו. ביטון ו... ילד דוין, הכדור הזה היה רחוק ממנו, שעשה בכל זאת. מכבי פתח תקווה, כבר דיברנו, אמרנו שגם את בן סער וגם את אנס מחמיד. יפה. הנה ההזדמנות עכשיו, וזה 1-0 להפועל ירושלים. והכדור הזה מתלבש בדיוק בזמן להולנדי. ילד דוין, דקה 43, הפועל ירושלים 1, מכבי פתח תקווה 0. ההולנדי עם שער שני העונה, כמה שהוא חיכה לגול החשוב והמתוק הזה. במכבי פתח תקווה עד הרגע הזה עמדה טוב וסגרה, ופס של 50 מטר מצליח לפרוץ את כל קו ההגנה של מכבי פתח תקווה. כמו שאמרתי, לירן, החילוף עשה משהו טוב מהפועל ירושלים. טוב, עושה 2-0! אופק ביטון מרשית כאן בתוספת הזמן. איזו התקפה לתפארת של הפועל ירושלים. האדום בטדי עולה, והשער הזה מכפיל את היתרון והפועל ירושלים מרשית. אופק ביטון שער שלישי. איזה מהלך גאוני של... כדורגל! זה מטרן חוזר! כדורגל! כהן מגביע, כדור טוב שלו, הצלה גדולה של נדב זמיר שמונע כאן מתוקלומטי את השער המצמק. יופי של הצלה. כדור מצוין של ירדן כהן, בין השוער לבין פיבן, זה כדור הכי קשה שיכול להיות לבלם ושוער, אבל אני אגלה חסות, זה יותר החמצה מאשר הצלה. יהושע הצעיר משחק ללא רגשי נחיתות, כיף לראות את הבחור בין ה-18. אתה רואה את התנועות ידיים שלו. כן, בהופעת בכורה. הנה מאור לוי. מקפיץ את אוטומטי לתוך ההתקפה הזו. יאל. הייתה נגיעה עוד פנדל למכבי פתח תקווה. וזה נכון. מג'ד רושו שרה את נגיעת היד הזו. ונועם אלמוד מסדר פנדל. גם אם זה לא במכוון כאן. למכבי פתח תקווה. זה קורה. 52 דקות מהפתיחה. הינדי מגלגל וכובש. 53 דקות, מכבי פתח תקווה חוזרת עם כדורצ'י מ-11 מטרים, שער שלישי העונה למוחמד הינדי. יש לנו משחק. אדום, הוא מוציא אדום, הפגיעה הזו באופק נדיר, ותומר לוי מסיים את המשחק הזה. ויש פה גם כרטיס צהוב שנשלף. לא, פספס את הכדור, גנב לו את הכדור. פספס את הכדור, אבל יש פה, שמע, יש פה משחק מסוכן. יש פה משחק מסוכן. צהוב, יחד נדיר. אני לא חושב שזה היה, הוא גם פספס את הכדור. אופק נדיר קודם כל נפעל שם. לא נגע בו, לא נגע בו בכלל. לא נגע בו בכלל. שים לב, גם לא נוגע בו. זה לא צריך להיות אדום. אין אדום. אין אדום, ברור. גם אין צהוב, כי אין פה נגיעה. כן, כי גם צהוב לא אמור. גם צהוב לא אמור להיות פה, לא נגע בו. זה מטייל ברחבה, אבל... בוא, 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 בוא. באמת? והפועל ירושלים יכולה באמת לתפוס את הראש, שחר פיבן.
אלטמן יכול לבשל כאן משהו, ילד דוין, ילד דוין! בוגש את רובי לבקוביץ', דרוך, חד ומוכן! גם במכבי פתח תקווה לא מעט שחקני בית. יש לה קבוצת נוער מצוינת העונה. עכשיו קפיטה בין הרגליים של לבקוביץ'. 78 דקות, 3-1 הפועל ירושלים. קפיטה כובש את הראשון שלו באדום שחור. רובי לבקוביץ' לא מבין איך הוא פתאום נשאר קפיטה כל כך כל כך לבד. כולם מסתכלים על הכדור, אף אחד לא מסתכל על קפיטה. קפיטה נותן לאזור הכי נכון שהוא יכול לעשות אותו. אינדי מפספס את הכדור עם הראש, לא מצליח להרחיק אותו. קפיטה, קפיטה, קפיטה מנסה עוד השחלה בין הרגליים של לבקוביץ'. ולבקוביץ' למד. הפלאו, הפעם הוא ניסה לתת לו צ'יפ. וזה הכל. הפועל ירושלים מרשימה הערב ומנצחת 3-2 את מכבי פתח תקווה אומללה שממשיכה לאבד גובה.